ארטיק, ארטיק, שוקולד, בננה. ארטיק, ארטיק, שוקולד, בננה. היי, ארטיק, ארטיק, שו בננה. זה הקר המתוק הזה על מקל. אני אוהב ארטיק, ארטיק, שו בננה. ארטיק, ארטיק, שוקולד, בננה. אני הולך. פעם, מישהו שכח ארטיק ארטיק על כיסא, וראיתי שתכף הוא ימאס לגמרי. אז כדי להציל אותו, אכלתי אותו. זה היה ימי. אולי במקרה עוד מישהו שכח ארטיק ארטיק? הנה משהו שבכלל לא דומה לארטיק ארטיק. זה לא נראה טעים. זה לא קר. זה... נו, זה... איפה החכמודים האלה שיודעים הכל? איפה, איפה חבריי החכמודים? הענקים המבריקים שהכל יודעים. בואו, בואו חכמודים, יש פה משהו לא מובן. גורי, הגענו! אנחנו כאן! היי, שלום! תראו מה מצאתי. זה לא ארטיק ארטיק. מה? זה לא ארטיק ארטיק. מה זה ארטיק ארטיק? זה הקר המתוק הזה שאתם אוכלים. זה של מקל. ארטיק ארטיק. בדיוק. זה לא זה. מה זה? קוראים לזה ארנק. ארנק? הוא נושך? לא. הוא מלכלך את החוף? אז אני אזרוק אותו לפח. לא. בארנק יש כסף. כסף? כסף זה טעים? לא. אז מה זה כסף? כסף. כסף זה מטבעות או שטרות מנייר שאפשר לקנות איתם דברים. עם כסף אפשר לקנות... ארטיק ארטיק? כן. יש, אני קונה ארטיק ארטיק לכולם. לא, הארנק הזה שייך למישהו. מישהו איבד אותו. צריך להחזיר את הארנק. למי? אפשר לתת אותו למציל, והוא ימצא למי הוא שייך. רעיון טוב. אדון מציל, אדון מציל. והוא כל כך שמח שמצאתי את הארנק שלו, שהוא קנה לי ארטיק ארטיק לאות תודה. רוצים לק? ערב טוב, כולם לצאת מהמים. ותודה רבה לגורי, שמצא הארנק והחזיר אותו לבעלים שלו. היי, גורי, זה אני! ילדים, באו! הולכים הביתה. כבר מאוחר. סוגרים את הים. אנחנו צריכים ללכת. להתראות, גורי! להתראות, חכמודים! נתראה מחר! ימי!